הקיצור שולחן ערוך אומר לנו שיש מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מה הכוונה שצריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך? מסביר הקיצור, בשני יצריך, יצר הטוב ויצר הרע. אז אנחנו מבינים מה זה לאהוב את הקדוש ברוך הוא עם יצר הטוב. כשאנחנו עושים דברים רוחניים, אז איך אוהבים את הקדוש ברוך הוא ביצר הרע? גם כשאדם עסוק בדברים גשמיים, כתוב בכל דרכיך דעהו. צריך לדעת את הקדוש ברוך הוא גם בדברים הגשמיים, גם בדברים שבעצם הנשמה לא רוצה להתעסק, אלא הגוף צריך להתעסק בו. לאהוב את הקדוש ברוך הוא בזה, ולעבוד אותו עם זה, זה נחשב כעבודה עם היצר הרע. יש עוד עניין כאן של בכל לבבכם ובכל נפשכם. מסביר קיצור שכן ערוך, לאהוב את הקדוש ברוך הוא בכל לבבך, הכוונה היא שכמו שאדם מברך על הטובה בנפש חפצה ושמחה ודעה שלמה, כך גם לא עלינו בר מינן, יש לנו צרות. הקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו יכולים להגיע למדרגה כזאת, כי אם לא היינו יכולים, לא היה שואל אותנו, לא היה אומר לנו לעשות את זה. לומר את זה באותה צורה, גם בדעה שלמה, הכוונה גם עם בריאות הדעת, שהקדוש ברוך הוא משגיח וכל ממנו לטובה. ומסביר הקיצור שלנו, למה? כי אצל הצדיקים, וגם באמת כל אדם יכול להגיע למדרגה כזאת, מבין שהקדוש ברוך הוא גוזר על משהו עלינו, זה בגלל שזה טוב בשבילנו. כי הכל כפרת עוונותיו. הכל זה בשבילנו לטובה. הגם שזה מאוד קשה. כי בקבלת רעה זו עובד את השם, והעבודה הזאת היא שמחה לאדם. שנזכה רק לבשורות טובות, ונזכה למאות המשיח, אז כבר נברך גם על הרעה הטוב והאמיתי.